היי לילה ודנה היקרות, אני מקווה שאתם זוכרות אותי, אמיר מאמריקה, החבר הכי טוב שלכם, אתם יודעות. רציתי לברך אתכם לבת מצווה שלכם, אתם יודעות, זה שאתם בנות 12 והכל. אז בואו נתחיל. ברכה ראשונה. טוב, אז מזל טוב, אתם כבר בנות 12, כמעט עוקפות אותי בגיל. לא לילה, לילה את זוכרת שאני יותר גדול ממך ב3 ימים, 3 ימים. Remember that. אבל בואו לא נתרכז במי יותר גדול ממי, בואו נתרכז בכן. כי אתם יודעות, אתם בנות 12, זה יום הולדת, בערך הגיל הכי חשוב בחיים. הכי חשוב. אני מקווה שאתם זוכרות שאתם בין החברות הכי טובות שיש לי בינתיים. ואני עדיין לא שכח אתכם, ואני מקווה שאנחנו נשמור על קשר עדיין שאני באמריקה. אתם יודעות, נדבר בסקייפ, בפייסבוק, ומתי שאני אבוא לדבר, ומתי שאני אבוא לבקר, אתם תבואו לבקר אותי גם. אז אתם ילדות מקסימות, נהדרות, חכמות, מצחיקות. הקיצר, החברות מדהימות. עכשיו אני רוצה להעלות כמה או כמה זיכרונות. סבבה? יופי. זיכרונות. זכרות, כשהיינו בגן, היינו משחקים בתוכנית האהובה עליכם. לא רק עליכם, גם על גל ברודי, שחר ורומי, ועוד כמה בנות. ואני הייתי משחק איתכם, כי הייתי אוהב לשחק איתכם. הייתם אחלה חבר'ה. אז היינו משחקים בווינקס. התפקיד שלי היה סקאי. סקאי, תפקידו היה, הוא היה בן זוגה של בלו. והוא היה, אפשר להגיד, החתיך ביותר. אוקיי. וכל הבנות היו בנות, קראו להם בנות הווינקס. אם אתם זוכרות את זה, ואנחנו היינו עושים פרק אחרי פרק אחרי פרק. היינו מה זה נהנים. איך חשבנו שאנחנו צריכים לגדול? אז בואו נעלה עכשיו זיכרון מהאמצע. סבבה? זיכרון מכיתה ד'. זוכרות את כיתה ד'? כיתה ד', בין כיתה ד' לכיתה ה', סבבה? אז בכיתה ד' המצאנו משחק בשם פינוקיו. לילה, דנה, עדן, אם אתן זוכרות את זה. שהיינו משחקים הפסקה אחרי הפסקה, מתפרעים, צוחקים, אפילו שכולם היו אומרים, מה זה, למה אתם משחקים את זה ולא כדורגל וזה? אבל אף אחד מאיתנו לא אכפת, כי עדיין אמרנו אנחנו חברים, אנחנו רוצים לשחק עם אחד השני תמיד. אז היינו משחקים איתו הפסקה אחרי הפסקה, והיינו מתפרעים וצוחקים ונהנים. ועכשיו בואו נעלה זיכרון מהסוף. לא סוף סוף, אבל סוף לא עכשיו. בואו נקרא לזה פרידה. אז בואו נדבר על המסיבת פרידה שלי. המהממת, שאין אחת שיותר טובה ממנה. המסיבת פרידה שלי, זה היה הרגע הכי עצוב והכי מרגש והכי שמח בחיים שלי. ומה שאני זוכר ממנה, שמתישהו כולנו התכנסנו במעגל. ולילה ודנה קמו, ומאחוריהם היה חולצה, שאני לובש כל לילה שאני ישן, שמצויר עליה כל הכיתה, ומאחוריה כתוב כל השמות. וזה היה באמת מרגש וזה היה הרגע המושלם להראות איזה חברות מדהימות יש לי. באמת, כאילו, תראו לכם איזה כיתה אחרת תעשה את זה לחבר שעוזב. תראו לכם. אז זה היה הרגע הכי עצוב והכי שמח שאני רוצה לומר לכם. ועכשיו בואו נעשה לכם ברכה קצרה עוד אחת. אז אני רוצה לאחל לכם, תהנו, תעשו הכי טוב בחיים שלכם, ותזכרו שזו השנה שאתם צריכים להראות לכל הכיתות הנמוכות מכם, א', ב', ג', ד', ה', ו' אפילו, כל הקטנים מכם צריכים לקחת מכם דוגמה. כי אתם, לא יודע, אתם בנות שצריכים לקחת מהם דוגמה. ותזכרו שגיל 12 זה גיל של גם להסתובב יותר והכל, וזוכרות, כיתה לכיתה,
בית ספר לבית ספר, מי קישר, אז שיהיה לכם מזל טוב והכי טוב בעולם. תקבלו כל מה שאתם רוצות, כל מה שאתם רוצות, ובאמת תנסו להיות הכי נחמדות בעולם, ומזל טוב ומזל טוב ומזל טוב. ואני רק רוצה להזכיר לכם שאתם תמיד נמצאות אצלי בלב. אז גודביי.